איפה משתלבת האמרה שמה שמזיז את העולם זה אנרגיה מינית, שזה בעצם גם סוג של אגו, אבל הרבה פעמים אני אומר, אגו עשה את כל המלחמות, אבל אולי האנרגיה המינית עשתה את כל המלחמות, התסכולים מיניים, כל מה שקשור למין. אגו נמצא בכלל בכל הנטיות האדם, בכל הדחפים שלו. יש בו במין גם כן הרבה מהאגו. אני הגבר, אני החזק, זה הנקבה שלי, זה שייך לי, אתה מבין? זה אגו. כי מין עצמו זה נטייה פנימית, ללא התקשרות וללא תחרות וללא סביבה. אצלנו זה מחובר עם כל מיני הדברים האחרים, עם השליטה, עם מה שידוע, מה שיודע, הכל. לכן, אבל כתוב שהמין הוא באמת יסוד לכל התאוות שלנו, מפני שהמלכות בעצמה, כספירה האחרונה, היא מנוטרלת מהפעולה. ועד גמר התיקון אנחנו פועלים דרך ספירת היסוד. זו ספירה קצת יותר עליונה ממלכות. ויסוד זה זיווג ביסודות, זה זיווג באיברי המין. יש זיווג בנשיקין וזיווג ביסודות. ולכן אנחנו מרגישים בהתאם לזה גם כן בגופים שלנו, שהיצר הזה הוא יצר החזק ביותר. וזה אצלנו עוד לא, כמו שכתוב בקבלה על מקובלים, כתוב מיום שנחרב בית המקדש, טעם בייה נשאר רק למקובלים. מי שמתחיל להתעסק ברוחניות, הוא מגדיל לעצמו את הכלים רוחניים, את הכלי היסוד הזה, הרוחני. וכתוצאה מזה יש לו הקרנה גם כן על היצרים האלו. ובהחלט, אז מצד הזה אני אומר, זה מורגש מאוד אצלנו, שהיצר המין הוא באמת היצר הבסיסי ביותר. נו, וחוץ מזה, הוא הבסיסי, כי אם לא הוא, אז לא היינו נמשכים הדורות. תאר בעצמך אם להביא ילדים זה היה מגיע לנו כמצווה, שכתוב פרו ורבו. נו, כתוב שם בתורה פרו ורבו, היית עושה מזה משהו? אלא בגלל שזה מגיע דרך היצר כזה חזק, אז אנחנו ממשיכים את החיים. אז כדי להביא את האדם להתפתחות וברוחניות, תאוות רוחניות, דווקא זיווג כנגד המין, אבל במין הרוחני הן עצומות, כי שם זה זיווג בין זכר ונקבה הרוחניים, שם זה ההתפתחות בין הכלי ואור, כן? ששני הדברים המנוגדים מתקשרים יחד ויוצרים מזה את דרגת האדם, דרגת החיים. שם זה תאוות הרבה יותר גבוהות. אז עוד לפניך.